כל אחד מאיתנו רואה מה קורה לנוער בימי, איזה מרטיט זה, איזה מרטיט ומרנין זה לראות בימי הסליחות את כל בני הנוער עם הקוקו והעגילים והקועקועים והדאווין והאופנועים. פתאום אתה רואה את היהודי האמיתי מתגלה אליך. כל הקעקועים זה קליפה חיצונית, בפנים, איזה יהודי, איזה יהודי, איזה נשמות, איזה ילדים טובים. בנות, חילוניות, לבושות, לא לבושות. עולות לך לעזרת נשים ושומעות את הסליחות. הם אשמים? הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם. שם אוהב אותם, שם אוהב כל יהודי. ודגלו עליי אהבה ודילוגו עליי אהבה, אומר המדרש. דילוגו, כדי שמדלגים. הם לא יודעים כלום. כי נער ישראל ואוהבהו. מה זה נער? נער זה משתולל, משתגע. הרכו עם ישראל זה כמו נער, עושים שטויות. אני אוהב אותם. כמה צריכים לאהוב את האבא הזה? שמבין אותנו, כי הוא ידע יצרנו.